שלום כולם, כאן בועז פיילר, אסטרולוג התפתחותי. זה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין החמישי ל-12 באוגוסט 2017. אנחנו נעשה את המסר מאוד קצר הפעם, בגלל שיצאנו ככה הרבה וידאוים לאחרונה, וידאו של השבוע שעבר, ואז יש תחזית חודשית בוידאו, ועכשיו עוד שבועית. אז על הרבה דברים כבר דיברנו, בואו נעשה רגע סדר בעניינים. מה יש לנו השבוע? יש לנו חזק מאוד בשמיים את המרובה הזה בין יופיטר לבין פלוטו, שגורם לנו להתמודד עם כל מיני נקודות שחורות בתוכנו, עם כל מיני מקומות בתוכנו שאנחנו לא כל כך גאים בהם. גורם לנו לרצות עוצמה מחודשת וכוח בחיים שלנו, להחזיר את המשיכה שלנו בעצם אל תוך החיים הפרטיים שלנו, להוכיח שאנחנו עוצמתיים. והתהליך הזה של הוכחת העצמאות, הוכחת העוצמה מחדש, כרוך בלא מעט בדק בית, במה עוד צריך לשפר, במה עוד צריך לתקן, והרבה פעמים אנחנו נפגשים בצל של עצמנו בזמן הזה. צריך להיזהר לא להיות באגו טריפים או בפאור טריפס. בחמישי לאוגוסט הירח יהיה צמוד לפלוטו, אז אני מבקש להיות קצת מרוחקים רגשית ויותר הגיוניים. בשביעי באוגוסט יש לנו ליקוי ירח ב-15 מעלות דלי, על הציר הזה של דלי אריה, 15 מעלות אריה, 15 מעלות דלי. ליקוי ירח שבעצם מגיע לעשות שינוי בתפיסה הסובייקטיבית שממנה אנחנו יוצאים אל העולם. במסגרת או בחלון שאנחנו בוחרים להסתכל ממנו החוצה אל החיים שלנו, איך שאנחנו רואים את העולם משתנה, הנקודה שממנה בעצם אנחנו תופסים את הדברים, נקודת היחוס שלנו משתנה. וזה זמן באמת לשאול את עצמנו את השאלות הכי עמוקות לגבי הזהות האישית שלנו, לגבי מה שבאמת חשוב לנו, לגבי הדברים ששווה בשבילהם לקום בבוקר עבורנו כבני אדם. אז באמת כל התמות האלה של התפקיד שלי והתפקיד שלי אל מול הקבוצה, התפקיד שלי בקבוצה, יכולים לעלות על פני השטח, ואנחנו יכולים לגמול בליבנו לעשות שינוי, להחליט החלטות, מה שנקרא לעשות New Year Resolutions. ואנחנו צריכים לראות, א', שהתהליך הזה הוא תהליך אותנטי של עיכול רגשי שקורה בתוכנו, ולמה זה חשוב? זה חשוב כדי שהוא יהיה פיזיבילי, כדי שהוא יוכל להימשך לאורך זמן. אז זה בשביעי לאוגוסט, ליקוי ירח, זמן מצוין להתחדשות פנימית. תשיעי לאוגוסט, הירח בדגים, בצמוד לנפטון, במולות למרקורי, שגם ככה נכנס לנסיגה עוד רגע. אז יש לנו את מרקורי שנעצר אי שם בשמיים, ומולו הירח ונפטון בדגים, יום שהוא לא יום טוב לסדר ומחשבה הגיוניים, יום שהוא הרבה יותר טוב לדברים אמנותיים, רוחניים, להיות בטבע, להיות בחוץ, לא כל כך יום טוב להתמודדות עם פרטים קטנים ועם חשבונות ועם כל מיני דברים כאלה. אנחנו יכולים להיות מאוד מפוזרים ביום הזה ומאוד רגישים ביום הזה. בעשירי לאוגוסט הירח צמוד לחירון בדגים, במרובה לשבתאי בקשת. חירון בדגים? כן, עד כמה שאני זוכר חירון בדגים, אני פתאום, יש לי בלייקאוט על החירון, שאני לא אגיד להם אולי הוא בדגים, והוא בכלל הוא בדגים, אתם הלכו לדגים, ואתם תחפשו אותו בדגים, ואתם נגידו, מה זה? בועז אמר החירון בדגים, והוא בכלל הוא בדגים. הוא בכלל היה במקום אחר, לא, אבל הוא בדגים, אני בדקתי. טוב, אז החירון בדגים הזה צמוד לירח במרובה לשבתאי, יום שבו אנחנו צריכים להיות פחות ביקורתיים כלפי עצמנו וכלפי אחרים, ובאמת להרשות לעצמנו לגעת בכאבים שלנו ובחולשות שלנו עם יד מאוד אוהבת, מאוד חמה, מאוד מקבלת. אלה הצדדים שצריכים הכי הרבה תמיכה בתוכנו, אלו שאנחנו פחות אוהבים להתמודד איתם, אלו שאנחנו פחות גאים בהם. וב-12 לאוגוסט יש לנו בעצם את מרקורי שמתחיל בנסיגתו למשך 3 שבועות במזל בתולה, מזל השליטות שלו, הוא מאוד עוצמתי במקום הזה, ולכן גם ההליכה הזאת אחורה תהיה מאוד עוצמתית. אנחנו נרגיש את זה, יש לנו גם את מרקורי בנסיגה, גם את אורנוס, האוקטבה הגבוהה של מרקורי בנסיגה, הרבה קצרים בתקשורת, הרבה בעיות עם אינטרנט, טלפונים, מחשבים, מידע שלא עובר כמו שצריך, מידע שעובר מהר מדי, לאט מדי, לא מקודד כפי שצריך,
לוחות זמנים שמשתבשים, כל הדברים האלה מאוד אופייניים למרקורי בנסיגה. באופן עקרוני, חשוב שנבין, המרקורי בנסיגה זה זמן שבו תהליכי ההיגיון והניווט שלנו בחיים פועלים אחרת. זה לא זמן רע, זה לא זמן שלילי, זה זמן שאנחנו ממשיכים את חיינו כרגיל. רק אנחנו צריכים יותר לשים לב לפרטים, יותר לאותיות הקטנות, ולקחת יותר מרווחי שגיאה. ואז הכל נהדר, ולהפך, אנשים שואלים אותי האם לא לחתום חוזים, האם לא לקנות מכונית בזמן הזה. אפשר, אפשר לקנות הכל, אפשר לחתום על הכל, כל עוד עשיתם בדיקה מעמיקה ומקיפה. אני למשל, הדירה שאני חי בה היום, עברנו במרקורי בנסיגה, ואנחנו מבסוטים, תפו חמסה, מה זה מבסוטים? אז cut the bullshit, אי אפשר לעצור את החיים בגלל הכוכבים. להפך, תשתמשו בכוכבים למטרות שלכם, לא ההפך. כשאנחנו מדברים על מרקורי בנסיגה בבתולה, אנחנו יכולים בעצם לדבר על נושאים של בריאות, בריאות של העולם, בריאות של הסביבה, בריאות של הטבע, נושאים של נתינה למען הסרוויס, השירות שאני נותן כאן לעולם בהיותי הגנן שלו, ונושאים של גוף נפש, נושאים שמדברים יותר על תיקון, נושאים של עבודה, נושאים שעדיין צריך למקצע ולשפר ולדייק. יש לא מעט חשיפות של שחיתויות, של פרטים שהוסתרו, מידע שהוצפן, דברים מתגלים בזמן מרקורי בנסיגה בבתולה, אנחנו בעצם מגלים מה שיש לתקן. עכשיו עוד דבר אחד בקשר לליקוי, סליחה, בשביעי לאוגוסט, אני קצת צרוד מליל אמש, כי השארתי הרבה שירי יום הולדת לאשתי המקסימה, שיהיה להם הולדת שמח, אמן. אז השביעי לאוגוסט, שיש לנו את הליקוי הריח הזה, הליקוי הזה עוד פעם מתרחש בצמידות למרס. או יותר נכון, במולות למרס. והנוכחות של מרס שם מצביעה על זה שאנחנו חייבים פעולה, שזה לא זמן שאנחנו יכולים לשקוט ולשבת בחיבוק ידיים. אנחנו חייבים לזוז קדימה, וזה בעצם המסר שלי אליכם השבוע. אני יודע שזה לחוץ, אני יודע שיש פה הרבה התמודדויות, הרבה התמודדויות עם תחושה של אימפוטנציה, עם רצון לברוא את עצמי בחיים, עם רצון להתקדם, עם רצון לעשות, והרגשה שאני עולה כנגד הזרם, שהחיים הם לאו דווקא פתוחים ופורסים לפני את השטיח האדום. וואל, מה חשבתם? ככה זה החיים. ואנחנו צריכים להשתדל להמשיך לעשות את העבודה עכשיו, כי זה ישתלם לנו. ישתלם לנו מתי? בפברואר. כשיהיה לנו אספקט של שישית בין היופיטר, בין היופיטר פלוטו, אז אנחנו נרגיש הרבה יותר טוב את הזרעים שזרענו היום, איך הם מניצים בסביבה ובחברה האנושית מסביבנו. אז מרס נמצא שם, אנחנו צריכים לזוז קדימה. כמה שזה מלחיץ, כמה שזה מאבק, אין מה לעשות, לעשות את זה, והוא יהיה גם במשולש ליופיטר, ככה שזה באמת יביא לנו הצלחה, זה באמת יביא לנו שפע, זה באמת יביא לנו ברכה. למי שעמל בערב שבת, יאכל בערב שבת. לא, יאכל בשבת, סליחה. הוא יאכל בשבת, אם הוא עמל בערב שבת, הוא יאכל בשבת. אז כמו שאתם רואים, אני עוד לא לגמרי התעוררתי, היה פה אתמול הרבה חגיגות יום הולדת לאשתי המתוקה שהרמנו לה כוסית. ואני עוד לא לגמרי במצב של אחרי קפה וארוחה, אבל כיף דבר איתי שאני ככה, אני חושב שאני יותר מצחיק קצת, אולי. בכל מקרה, חסל וידאוים להשבוע, אני רוצה להודות לכם שהקשבתם, כמובן, לשיעורים פרטיים וייעוצים אישיים, אני אשמח שתפנו אליי. תזכרו, מרס שמש בשמיים, עוד פעם הדחיפה קדימה עד אמצע החודש, מרקורי וסטה, גם כן, להשתדל להתעסק בנושאים שהכי חשובים לכם. כרגע, הנושאים שיש בהם את האש הקדושה בחיים שלכם, הם הכי חשובים שתתעסקו בהם ותלמדו אותם ותנתבו את עצמכם קדימה. לא להתעסק בשטויות, להתעסק בייעוד שלכם עכשיו, בייעוד שלכם, לא לוותר על זה. ומבחינת מערכות יחסים והכנסה, אנחנו הולכים לקראת זמן של שינוי. ונוס הולכת לעמוד במולות לפלוטו, זה בסיס שלו ב-15 לחודש. אנחנו נרגיש את זה בשבוע הקרוב, נשים מאוד לב לאיך אנחנו מתנהלים בתוך מערכות יחסים ובתוך מערכות שמכניסות עבורנו כסף, כי שינויים יכולים להתרחש ואנחנו יכולים להיות עצבניים ודרמטיים מדי, להוציא קצת דברים מפרופורציות. אז לא. אז זהו, תודה רבה, כאן בועז פיילר, להתראות.